בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יחידה. בכל שנייה צומח פרח, בכל דקה נולד עוד משהו, בכל הזדמנות אני אומר לך תודה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לך כל אהובה יחידה. בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמוך לאף אחד אין, את יקרה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אותך, תודה ליופי, תודה לזמן איתך, תודה לכל אהובה יחידה, תודה לכל אהובה יחידה.
مسافر تروح تعيا وتولي شحال من دموع العباد الغافلين قبلك وقبلي يلا يا وين مسافر تروح تعيا وتولي شحال من دموع العباد الغافلين قبلك وقبلي كتب لي أنا يدوم الأيام ولا يدوم صغرك وصغري يا حليل ومسكين اللي خاف سعدوك يسعدي يلا يا وين مسافر تروح تعيا وتولي أشحال من دموع العباد الغافلين قبلك وقبلي يلا يا وين مسافر تروح تعيا وتولي نتشرحين בכל הג'מעה שלה שלא יחזרו לנו. אמן. מימור. נועם. נועם. אייל. ומה שיבואו. והשאר בדרך. בדרך בעזרת השם. בשנה טובה. שנה פוריה. שנה ברכה. שתהיה ברכה עליונה מכתר הברכות. בכל בית. בכל שולחן, שלכם שפע, שלכם פרנסה טובה, שלכם בריאות איתנה, שלא יחסר מכם אף אחד מאף בית ישראל, שכולם ילכו לשלום ויחזרו לשלום, כל בית ישראל. אמן. אמא ושאלתי בריאה 120, אם אפשר עד 150. ונכדה ונכד שתהיה לכם הצלחה, הצלחה בלימודים, וכל אשר תפנו ותעשו תצליחו. ושמשו מסוג ועמית עמר, שלא יחסרו לי, שיהיו בריאים, שהשם ישמור אותם וימלא אותם אהבה, מה שהיה חסר להם, שהשם יברך אותם, ותן לו ישוב דעת לשי עמר בן יעל ולעמית בת יעל, שיהיו את הדרך שלהם ויצליחו, אמן. ושיזכו למצוא סיווגים נאותים ועשירים, ושיזכו להביא ילדים בריאים וחסונים. השנה החדשה, אני גאה. כל הכבוד, חיים שלי. תמשיכי להיות ככה. ואתם תמיד. כמו השרה, תמיד. תמיד מחדש. ואני מבקשת סליחה על השבת. ככל כל הכעס שלי תמיד זה רק בשביל הטובה שלכם. שאף אחד לא ייקח את זה לדרך אחרת. אמן! כל הכבוד, יאללה. ישמור אתכם מחברים רעים. ומסתנים ומקטרגים. תמיד תהיה דרככם צלולה ומאושרת רק בטוב. כל פני שרונה, קבלי את מיטב ברכותיי מעומקה דמדבר ליום הולדתך ה-74, שזה רק אמצע הדרך עד ל120 שנה בעזרת השם. יהי רצון בזכות האימהות הקדושות תחול עלייך ועל כל יוצא חלצייך את ברכתו והבטחתו של מרן החפץ חיים, שהבטיח לאחד מתלמידיו מתוך ביטחונו בקדוש ברוך הוא, שתזכי
לאורך ימים ושנות חיים, מתוך בריאות גופה ונהורה מעליה, ושאף אחד מכל יוצא חלצייך לא יחסר ולא יעדר משולחנך בעודך בחיים, ותזכה מהם לרוב נחת אושר, ושלא תמעדי לעול מעד עד לביאת גואל משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. סלע ועד. מאחלים עבדי השם מימון ושושנה וכל יוצא על הצעיר. מזל טוב. ואני אחוויתי. ואני אחוויתי, מה אני אגיד לך? אני אוהב אתכם ואני יחד איתכם, ושלעולם לא תחסיר להם מהשולחן בעז השם, שתהיה את מקבצת את כולם, תהיה עם הבנים בעזרת השם, ושישמחו בך תמיד ותמיד. את בעזרת השם את האהובה ואת עצת כמו שאת מכבדת את כולם בכל השמחות. רואים את זה, אף אחד לא יכול להכחיש את הדבר הזה. ככה הקדוש ברוך הוא ישמח אותך בכל יוצא חלצייך בעזרת השם, ונתראה בעזרת השם ליום המולדת של 120. תודה וכל טוב לכם, חג שמח. חשבתי יום הולדת שמח, מזל טוב. ואני עובר לישון אצלך במזרונים. ואני אחבק אותך. מזל טוב. 7 ברכות ואיחולים ליום הולדתך, לעוד הרבה שנים מלאות באושר, צחוק ושמחת חיים. הרבה נחת מהילדים, תזכה לאריכות ימים כדי לפנק אותם. מאחותך שאוהבת אותך. מזל. לסבתוש היקרה, ליום הולדתך שבא לטובה. נשלח ברכות והרבה אהבה. חיים של אושר ושל שמחה, מזל טוב והרבה הצלחה. חשוב לחייך, לא לשנוא, רק לאהוב, ולראות בכל דבר רק את הטוב. שהשמש תחייך אלייך כל בוקר מחדש, והחיים יהיו מתוקים כמו דבש. אוהבים מאוד ומאחלים מכל הלב, גדוף לך. יקרה, יום הולדת, יום שמח. אני מאחלת לך בעזרת השם יתברך, שבורא עולם יברך אותך בכל הברכות שכתובות בתורה הקדושה. תמיד את מברכת את כולם. את כל כך מסורה בתפילות שלך להשם יתברך, ולא שוכחת אף לא אחד בתפילות שלך. אני רוצה לברך אותך, שבורא עולם ייתן לך ברכה במעשה ידייך, ברכה בפרנסה, ברכה בישועות, שכל מה שנצרך לך בגשמי וברוחני. שלח לך רפואה שלמה לכל איברייך, מתפללת על כולם לרפואה שלמה. גם לך ייתן הקדוש ברוך הוא כוח וגבורה. כמו שתמיד את אומרת שאמא שלך, זיכרונה לברכה, הייתה אומרת, הגדנה, אשתנה עם גופנו, גם את תזכי לזה בעזרת השם. את לי אחות, את לי אימא, את לי חברה, את הרבה. אני אוהבת אותך, אהבת נפש. אני מברכת אותך שתראי בישועת הבנים והבנות שלך, שתזכי לסוב השמחות ושיבה טובה בסביבת ילדייך, בני ביתך, וכל ימי חייך, אור זרוע לצדיק ולישר לב שמחה. המשיכי בדרכך הטובה. אני מוסרת לך את אהבתי ואת אהבת משפחתי, אוהבת אותך מאוד, ובאמת בעזרת השם יום הולדת שמח, ברכות והצלחה. פני היקרה, שבוע טוב. המשפחה ביקשה ואני תמיד עומד לרשותה. אז קודם כל אני רוצה לברך אותך ליום הולדתך ה-74. המון המון מזל טוב. ברכה והצלחה בכל מעשה ידייך. ובעיקר לברך אותך לבריאות טובה ואיתנה כל החיים וכל הימים. אני רוצה לברך אותך ולהודות לך באופן אישי, להגיד לך תודה על העזרה, על התמיכה, על החברות הכה מיוחדת ורבת השנים. אני רוצה לציין בפנייך שאני תמיד עומד לרשותך. תודה רבה, אילן. פני היקרה, שיהיה לך יום הולדת שמח. אני מאוד מאושר שאת הלקוחה שלי, ושתמשיכי להיות הלקוחה שלי ותמשיכי להיות מאושרת עד 120. רק בריאות ואושר.